בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא, פרשת השבוע, פרשת פנחס. פרשת פנחס, אקטואלית מתמיד. מה כל כך האקטואליה שלה? בוא נראה. פסוק האחרון בפרשת בלק, והיו המתים במגפה 24 אלף. זאת אומרת, 24 אלף איש מתו במגפה נוראה. זה לא הייתה איזה מגפת קורונה שלקחה איזה חצי שנה עד שאנשים מתים, לא. ברגעים. הקדוש ברוך הוא הראה את שכינתו, את כל כוחו וגבורתו שמלא עולם, לדור המדבר, ולכן ברגע שחטו עם הגויות, 24 אלף, הגיע אחד, פנחס, החליט לבוא ולעצור את הפרצה הנוראה הזאת. אז זמרי בן סלו, שהיה הנשיא של שבט שמעון, שחטא והחטיא את הרבים, כי הנה הנשיא, הגדול הדור של השבט, אז הוא לקח את כוזבי בצור, שלח אותו, פנחס, לעולם הבא. פנחס בן אלעזר בן הכהן השיב את חמתי. למה התורה צריכה לגלות לנו את זה? שהוא השיב את חמתי מעל בני ישראל? ואנחנו יודעים שאז פסקה המגיפה. אומרים חז"ל, שמרא בסנהדרין דף פ"ב עמוד ב', שהשבטים, כל השבטים, עשו עליו משכבילים. עשו עליו חירופים, גידופים. ראיתם בן פרוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. מי זה אבי אמו? נכנס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אמא שלו היא בת של יתרו. אז סבא, יתרו, הוא פתאום עגלים לעבודה זרה. פתאום הבן אדם הזה נהיה צדיק, פתאום הוא קנאי לדבר השם. הלו, שכחת שלפני רגע אתה חטאת? לא אתה? אולי הסבא? בעצם זה מה שמצוי גם היום. הרבה אנשים שמוכרים מחאות, ישר באים ואומרים לו, הלו, הלו, אתה חטאת, או שאתה בעל תשובה, או כל מיני דברים, צריכים לזכור ונשכחות. עזבו שזה איסור תורה. איסור תורה, איסור להונות. לא תונו איש את עמיתו, אסור לאדם להזכיר לו. זכור מה עשית בעבר, וכו' וכו', אפילו לגר. אסור לבוא ולומר לו איך פה שאכל נבלות, יבוא וידבר דברי תורה. אבל מה לעשות, השבטים? ראו, הנה, הוא עשה משהו קצת קנאי, משהו לא סטנדרטי. זהו. אז היו מצערים אותו, היו מבזים אותו. עכשיו, הוא הולך בכל מקום, אלפים מעם ישראל, זה, כאילו צדיק, זה, אבא שלו שוחט עגלים לעבודה זרה, והוא הורג לנו את הנשיא שלנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך תקדים לו שלום, ולכן אמור לו, אינני נותן את בריתי שלום. מה הקדוש ברוך הוא תדע לך? לך תגיד לכל עם ישראל, שכל הסיבה שאתם השבטים עכשיו קיימים, עכשיו אתם הרי קיימים, הרי אתם מדברים נגדו. אם אתם לא הייתם קיימים, אתם לא הייתם מדברים נגדו. עצם זה שאתם קיימים, זה בזכותו. זאת אומרת, גם היום מה שאתה מבזה אותו, גם היום שאתם מבזים אותו, זה אך ורק שהוא השיב את חמתי ולא קיליתי את בני ישראל בקנאתי. הרבה פעמים, אדם נמצא במצב כזה של קנאות. כן לעשות, לא לעשות. לפעמים זה לא נעים. זה מגיע מהערה קטנה, בן אדם שהתפילין שלו לא נמצאים במקום. אתה חושב, כדאי להגיד לו, לא כדאי להגיד לו, אבל על הצד שהוא לא שם אותם במקום, זה קרקפת, זה לא מנח תפילין. כדאי להעיר, לא כדאי להעיר. מה הוא יגיד, מה הוא יחשוב? דע לך, אם אתה מקנה קינת השם, גם אם הוא יגדף אותך ויחרף אותך, זה אך ורק בגלל שאתה בזכותו. רק בגלל שאתה מוחה בו, מציל אותו, החיים שלו הם בזכותו. אבל גם אתה, סוף כל סוף, בזכות זה שהוא זיכה אותך להיות ממזכי הרבים, לכן עם ישראל, אפילו שעשו פה איזה צער מסוים,
לא נהנשו. הם דיברו הרי על גדול הדור. נכנס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. ענייני נותן לו את בריתי שלום, אבל כיוון שסוף סוף הם זיכו אותו. מה הזכות? על ידינו, קיבל ברית כהונת עולם. זאת אומרת, גם אותו אדם שבאופן מסוים עובר איזה סוג של עבירה מסוימת, ואתה מוכה בו, על ידי זה שאתה מוכה בו, אתה נותן לו בוודאי זכות של חיים לעולם. כשיש קנאות טובה, היא מקיימת את העולם. וגם אותו האדם שבזכותו יצא איזה עניין. כן, הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, מעין זה אמרנו שזה מה שהגמרא אומרת למשל במסכת גיטין, בבני בניו של אמן למדו תורה מבני ברק, איך זכה אמן מבני בניו שלמדו תורה, והערנו והסברנו שבעצם אמן זכה להחזיר את כל עם ישראל בתשובה, זה לא הייתה המטרה שלו, זה לא היה התכלית שלו, זה לא הייתה הכוונה שלו, אבל בסוף הוא עשה משהו, אז הקדוש ברוך הוא, בסוף, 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 דק מן הדק, הכל הקדוש ברוך הוא זכה את החלק הטוב לבוא והנה. סיפר לי הרב ראובן זכאים, אחד מהאנשים שמזכים את הרבים, שהוא הלך איזה מקום, ופתאום הוא רואה שם איזה יהודי, שנראה איזה רב, זקן ארוך לו עד ברכיים, וקורא את הספר, שכבר פרסמנו את האיסור עליו לקרוא, לא ידע, להתערב, לא להתערב, זה נראה יהודי מכובד, יהודים זקן ארוך, לבן, יכול להיות סבא שלי, אולי גם סבתא, אני לא יודע בן כמה הוא. אז כאילו מה, בסוף הוא אמר, נזכרתי פרשת השבוע, בקנו את קינתי. קנו את קינתי, צריך לבוא, צריך לבוא ולהציל. אמרתי לו, תקשיב, אלו, ספר הזה בעייתי. יש בו דברים בעייתיים, אסור לקרוא אותו. זה סוג של עזות הקדושה, שבן אדם מנסה לבוא ולהציל מישהו ממחשבות של כפירה. זה לא נעים להתערב לאנשים בחיים, אבל אם היית רואה אותו חותך תברידים, אם היית רואה אותו מנסה לבוא ולהנוס איזה אישה, אם היית רואה אותו מנסה חס ושלום לגעת באיזה ילד, אם היית רואה אותו עושה משהו של בן אדם לחברו, היה יותר מזעזע אותך. אבל בן אדם למקום, לא אכפת לך שהוא מאבד את הנשמה שלו. הדברים האלה אני ראשית אומר אותם לעצמי, שאדם צריך לדעת, ידע לך שכשאתה נמצא במציאות מסוימת, צריך לבוא ולמחות, לא תמיד, הדרך של המחאה היא בצעקות, צריך לכל דבר, עת לכל, וזמן לכל חפץ. למשל, אדם שמדבר באמצע תפילת 18, שלצערנו פסתה המספחת, גדול אבדו מנסו, נפסק בשולחן ערוך, שצריך לבוא, למחות בו ולגעור בו, אבל לפעמים אתה תגעור בו, הוא יצעק עליך בחזרה, בא בית כנסת, ונהיה בלגן. לפעמים, עצם זה שאתה מתחיל לומר אמן בכל, זו המחאה הכי גדולה. אמן יש אמר הבא בכל, זו המחאה הכי גדולה. הוא יודע, הנה, פה מתפללים. עד עכשיו לא אמרת בקול, פתאום אתה צועק לידו, אז הוא מבין. הנושא הזה בעצם שיהיה אכפת לך מהשני, אכפת לך מהשני, זה בעצם מראה על אהבת ישראל האמיתית. אותם השבטים שהיו מבזים, פנחס, הבינו, אתה יודע מה זה אהבת ישראל האמיתית? מה זה לאהוב? אני אוהב אותך, אתה יודע מה זה אני אוהב אותך? אם אני מביא לך שוקולדים בצורה של לב, מוקיין, פרחים אם אפשר גם, מזמין אותך לארוחת צהריים על חשבון, זה אני מבין, זה אני מבין, אבל זה שאתה בא ומתערב לי בחיים, שאני לא אעשה עבירות, איך אתה בדיוק אוהב אותי, אתה מפריע לי, אתה מציק לי, אתה נודניק, אבל הנודניק הזה, זה מה שמציל אותך, שבאמת אדם שאכפת לו מעם ישראל, אכפת לו באמת, בכל דבר. היום נפטר יהודי מבוגר כאן בשכונה, יהודי למעלה מגיל 100. היינו בתפילת ערבית, פתאום אני שומע רעשים, ממש, בית ליד בית הכנסת. נפטר. הגיעו לרב בית הכנסת, הרב שרביט, הדיין הרב שרביט, שיהיה בריא. הוא שיהיה בריא, היה צריך לעשות את כל הטקס, יש טקס של יציאת הנשמה, ואחרי זה מכסים את העיניים של המת, שמים אפר על העיניים, הוא עשה את הכל, ככה על עצמו. אחר כך, היה לנו דיון בבית הדין, כשיצאנו מבית הדין, אז הוא אמר לי, ברוך השם, הזקן הזה זכה.
אז סיפר לי שהזקן הזה, 5 שנים היה מגיע לשיעורים שלו, הוא ואשתו. אשתו בעזרת נשים, הזקן בעזרת גברים. מבוגר. היה בן 87, 88, 90, מגיע. היה צלול, מגיע. שומע שיעורים של 5 שנים. אחר כך, לאט לאט, גיל עשה את שלו. כבר כזה גלגלים, אומר, בחצי שנה האחרונה, הוא היה משותק. הבת של אותו זקן, שהשם שלו חביב בן רבי משה, שהשיעור הזה גם יהיה לעילוי נשמתו, בקשה ממנו, אם יש מישהו שיכול לבוא להניח תפילין, אם הרב, אתה יכול לבוא להניח תפילין כל בוקר. חשבו הרב שרביט, שיהיה בריא, ברוך השם, יש לו, לא יודע כמה שיעורים, כל היום עושה שיעורים בבית הכנסת. יושן בשעות הקטנות של הלילה, קם מאוד מוקדם, אין לו כמעט רגע אחד פנוי ביום. מה עשה? לקח אברך, אמר לו, כך אני משלם לך מכיסי, 500 שקל כל חודש, תבוא, תניח תפילין לזקן הזה, הוא משותק. אבל הוא חייב עדיין במצוות. ככה נזכה גם למצוות צדקה, גם למצווה של התפילין, במשך חצי שנה. עכשיו אדם שהוא אברך, שבדרך כלל אין לו הרבה כספים. 500 שקל זה חתיכה ראויה להתכבד. למה הוא עושה את זה? למה הוא לא אמר לבת, את רוצה, תשלמי את. תשלמי את, מה את רוצה? את רוצה שמישהו יבוא? 500 שקל, לא. הוא אמר, זה הכל בזכות ארגון בעזרת השם, שאני זוכה בזכות זה. לכן אמר, תספר את הסיפור הזה לרב ירון, כדי שידע שהכל מכוחו, הכל מזכותו. אבל בעצם יש פה עומק גדול מאוד. עם 500 שקל, בן אדם יכול לבוא, אתה יודע מה? לאכול ולשתות ולצאת וליהנות ולהזמין את החבר שלו לאיזה ארוחה. יש מישהו שיסרב אם אתה מזמין אותו לארוחים? למה לא? תבוא, ברוך הבא. אבל בן אדם הזה בחר לקחת זקן, שעכשיו מסובל בייסורים, שזהו, שכמעט אין לו חברים, כל החברים שלו כבר נפטרו, הוא בן אדם למעלה מגיל 100. אין לו מישהו שעוד ידאג לו. המשפחה שלו לא כל כך, לא יודע, יש לו בת, נו. לא כל כך. יכולה להניח לו תפילין, או כל דבר אחר, או לא יודעת, או כל מי לא יודעים, לא משנה. זה יש מישהו אומר, אני אכפת לי מהיהודי הזה. אני עכשיו לא אשאיר אותו חלילה בלי תפילין, ולא יודע כמה שנים, לא יודע כמה זמן זיקה. אני אתחייב לקחת מישהו שיבוא וידאג. סוג האכפתיות הזאת, היא סוג של אהבת ישראל מעין כמותה, מעין כמותה. כי אהבת ישראל היום היא מתבררת כאהבת ישראל רק בדברים הגשמיים. למשל, יש ארגון שהוא משיג לאנשים שחולה כליות, שאין להם כליות, דיאליזות, כל מיני דברים כאלה. הארגון הזה מאוד פופולרי גם אצל החילונים. לחילונים מעריכים את הארגון הזה, וואו, זה משיג, זה ארגון חרדי, כן? אבל זה ארגון טוב. אבל ארגונים כמו חזרה בתשובה, נו, בסדר. שאלו פעם את הגאון מבינה, אומר להם, למה העשירים תורמים לבתי חולים, לבתי כברות, לכל מיני מסכנים עם מחלות, אבל לתלמידי חכמים הם לא תורמים. אומר להם הגאון, פשוט, כל אחד תורם מהפחד שלו, שהוא יהיה ככה בסוף. תלמידי החכמים הם יודעים שהם בטוח לא יהיו. חולים הם יכולים להיות, עניים יכולים להיות, מסכנים יכולים להיות, בתי כברות בסוף ימותו כולם. אבל הוא תורם מהפחד שלו, אולי זה יהיה, שגם לי יתרמו אם אני יהיה, אבל הוא יודע שהוא תלמיד חכם הוא לא יהיה, אז הוא לא תרם תלמיד חכם. הנקודה הזאת בעצם האכפתיות של פנחס, שלקח בעצמו בסכנה, הרי באותו זמן שזמרי ונסלו, עשה את המעשה, הוא היה יכול לבוא ולקפוץ ולהרוג, אומרת הגמרא, אם היה הורג אותו זמרי, לא היה חייב בדין. ובעצם הקנאה הגדולה הזאת, הקנאה הזאת שבעצם, אלו, אני לוקח על עצמי אחריות של כלל ישראל, ולא משנה מה המחיר האישי שאני אקח עליה. ויש כאן דיוק נפלא בפסוק. הפסוק אומר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי.
וקנו את קנאתי בתוכם. ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. מה היה חסר בפסוק? אם היה כתוב בתוכם. מה זה בקנו את קנאתי בתוכם? בקנו את קנאתי. מה זה בתוכם? מילה בתוכם, כאילו, לכאורה. נראית מיותרת. מה אתה בא להשמיע לי בתוכם? יש כמה וכמה פנים ופירושים בזה. אחד הפירושים הפשוטים והנעימים, יש כמה סוגי תלמידי חכמים. יש סוג תלמיד חכם אחד, שלא יודע מימינו ומשמאלו כלום. כלום, כלום, כלום. לא יודע לא איפה נמצאים חנויות העיר, לא יודע אם יש עירוב בעיר. לא יודע. אתה שואל אותו, תגיד לי, השירות הזאת טובה? אני לא יודע, אין לי מושג. שואל אותו, תגיד לי, הבשר הזה בסדר? לא יודע, לא יודע מה זה בשר, לא בקי, בסדר. אבל זה לא בגלל שהוא בטלן. באמת, הוא פשוט שקוע כל כולו בתורה. עד כדי כך שהוא לא יודע ממש ממינו ומשמאלו. יש אדם אחר, תלמיד חכם, לא לומד פחות מהשני, אבל הוא מעורב עם הבריות. הוא צריך לדעת, יודע, יש עירוב, אין עירוב, בוא נבדוק, בוא נתקן, בוא נעשה, בוא נפעל, זה קשר, זה לא קשר, יש פה בן אדם, חללי שבת, פריצות, איפה אפשר לגדור? הוא מתערב. הוא לא אומר, תקשיב, אני יושב לומד, עזוב אותי. פנחס היה מהסוג של האנשים שמתערבים, לדאוג לכלל ישראל. לכן הוא היה מעורב עם כולם. זה מה שאומר, בקנו את קנאתי בתוכם. הוא היה נמצא בתוך העמך, בתוך הציבור, בתוך. בתוכם. ועצם זה שהוא היה נמצא בזמן הנכון, במקום הנכון, הציל את כל עם ישראל מקליה. אומרת הגמרא במסכת מועד קטן, דבב עמוד א', אמר רבייה, צורבה מרבנן דאיקה במטה, חולמית לדמטה עלי רמיה. תלמיד חכם שנמצא בעיר. למה אתה נמצא בעיר? למה אלוקים שם אותך פה בעיר? שם אותך בתל אביב, שם אותך בפלורידה, שם אותך באזכור. למה? אתה יודע למה? כדי שכל מי לדמטה, כל ענייני העיר, עליך יהיו מוטלים. מה זה כל ענייני העיר? תלמודי תורה, ישיבות, עירובין, מקוואות. אני? מה אני? אני אעשה עירוב? לא יודע. אני לא מכיר. מה לא, אתה צורבה מרבנן? צורבה מרבנן, רשי בתעני דפדלת כותב? לא, אתה נתחם זקן. חור צעיר חריף, אחד שהתחיל עכשיו ללמוד, הוא צורב. עכשיו התחיל. מה לא, הכל מוטל עליך. אתה חייב לבוא ולהתחיל לעשות כל מה שאתה יודע. מרן הרב עובדיה תמיד היה מתנגד לבתי כנסיות שקראו להם חניתי הישיבות. מה זה חניתי הישיבות? הולכים כמה אברכים, פותחים בית כנסת, מתפללים לפי הנוסח שלמדו בישיבה, שעות, לפעמים 18, יכול להיות חצי שעה, 40 דקות, כל המוסיף מוסיפים לו. הרב עובדיה היה נגד זה. אמר למה? אמר, אתם פה 20 משפחות, למה לא כל אחד יתפוס קהילה? וירומם את כל הקהילה. למה אתם כולם מאוגדים? זה בזבוז. וזה לא גאווה. זה אמת לאמיתה. אתה יודע שאתה יכול לבוא ולהטיב עם מישהו. להטיב. לא יודע, אולי אני לא יכול לעזור לו. ספר סיפור אישי. לפני 20 שנה. עמדתי בישיבה קטנה. אני השתדלתי מאוד שאת החברותות שלי לא יהיו תמיד הגאונים, חכמים. כי אם אני יכול לעזור למישהו שקשה לו קצת, אז למה לא? אז הייתי אפילו מביא לשגיח רשימה של כל אלו שרוצים ללמוד איתי חברותה, שהרב יבחר מי הכי צריך, אני מוכן לקחת אותו פרויקט אישי. זה הרבה, זה לפעמים שעה, שעתיים השקעה כל יום, כמובן בחינם. יום אחד,
הגיע אחד מהבחורים הטובים ב- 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 בשיעור. צריך ללמוד אותי חברותה. כנראה לא היה לו כל כך נעים לבוא לבקש, לא יודע, אגו או משהו, הוא שלח מישהו. אני אמרתי למישהו הזה, תראה, זה לא טוב שאני אלמד איתו, לא שיש לי משהו נגדו, אבל זה לא טוב ששתי בחורים טובים, מצוינים, ילמדו ביחד. חבל. הוא יכול לתפוס מישהו חלש, לרומם אותו. אני אתפוס מישהו חלש. אותו שליח, שכנראה לא למד באמת מוסר, מה נסתכל עליי כתרנגול בפני אדם? מה, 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 מה אמרת? זה לא פשוט, זה לא טוב ששתי בחורים טובים. ילמדו ביחד, כי הוא יכול לרומם מישהו, אני יכול לרומם מישהו. אמרתי, תגיד לי, אתה לא מתבייש? לא, מה, מה הבעיה? אמרתי, אתה לא מתבייש להגיד על עצמך שאתה בחור טוב? לא, לא. זה האמת. זה האמת, אני בחור טוב, אני יודע ללמוד ברוך השם. למה שאני אקח עוד בחור טוב שיודע ללמוד, אם הוא יכול לקחת בחור חלש? הוא היה עמום. איפה תורת המוסר? איפה? הלו, לא הבנת. שאתה מבין שאתה טוב, בזכות הטוב והמטיב, ולכן גם אתה רוצה להיות טוב ומטיב, זה התכלית של הענווה. אבל כשאתה חושב, אני כלום, אז לכן אני אקח את הבחור הכי טוב, אתה משקר לעצמך, כי אתה באמת טוב, אתה יכול הרי לקחת בחור חלש, הוא יכול לקחת בחור חלש, ועל ידי זה תעשו ישועות, תזכו את הרבים, זה רצון השם, זה התכלית, זה ויקבל יקבוע בדרכי השם. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, רואה מעשה נורא, משה בוכה, אהרון בוכה, כולם בוכים, הוא אומר, תקשיב, יש לי פה הזדמנות, והגבל לי בו בדרכי השם, אני לא מתעכל לאף אחד. אני מוכה מחאות ישראל. אני עושה, יש לנו מעשה, אבו אל הרמית, קנאים פוגעים בו. יצחקו עליי, ירסו לי את החיים, יביישו אותי, לא מעניין אותי. וכל זה אני עושה מאהבת ישראל. מה זה אהבת ישראל? אהבה גדולה שאדם אוהב את עם ישראל. היום לצערנו לא יודעים מה זה אהבת ישראל. אנשים בסדר, מוכנים לתת לך מתנות, אבל לא יודעים. קשה לאנשים מאוד לפרגן כשזה על חשבונם. אם זה לא על חשבוני, לא אכפת לי לפרגן לך. סיפור, הגאון רבי שלמה זלמן נוירבך, סוף ימיו, היה לו הרבה פעמים קוצר נשימה, של לנשום. אז הוא היה הולך, יוצא קצת, מטייל, ונושם קצת אוויר בחוץ, ידעו שבדרך כלל שהוא יוצא, לוקח לו 20 דקות, חצי שעה עד שהוא נרגע. אחד הפעמים, היה קשה לו לנשום, הוא יצא, אחרי 5 דקות הוא עולה, שמח וטוב לב, ממשיך ללמוד. אמרו לרב, אתה בסדר? בדרך כלל לוקח לך 20 דקות, חצי שעה, מה קרה? 5 דקות. אמר להם, כן, אני מרגיש יותר טוב מכל פעם. מה קרה, רב? איזה תרופה לקחת? לקחת תרסיס, לקחת? אמר להם, לא, יצאתי, בדיוק איך שיצאתי, ראיתי שהשכן שלנו בנה מרפסת חדשה, עד עכשיו לא שמתי לב. היה לי כל כך טוב על הלב, כל כך שמחה, כל כך שמח אותי, עבר לי כל הקוצר נשימה. צערנו יש אנשים שכשרואים שהשני בונה מרפסת, נהיה להם קוצר נשימה. הוא מתחיל, ואז חוסם לי את כל הנוף. איזה נוף בכלל? אתה רחוק ממנו, מרחק שנותו. לא, לא. צרות עין, צרות עין. מה אכפת לך שהוא בנה? לא, לא, מאיפה יש לו כסף? מה אכפת לך מאיפה? לא, לא, לא. אם הוא בנה, הוא גנב. ואנשים זורקים מילים אחד על השני. זה גנב, זה שקרן, זה מושחת. למה הוא גנב ושקרן? מה הוא עשה? יש כללים. גנב זה אחד שלוקח, המון חברו, שלא ברשות, דווקא באופן שאין טענה למה הוא לקח. יש כללים בחושן משפט, כללים בעל עשה. אתה יודע למה הוא גנב? הוא הוציא מרפסת. נו, מה הבעיה? הוא לא הביא אישורים? לא הביא אישורים מהעירייה. אז למה הוא גנב? לא, זה מפריע לכל השכנים. בסוף תמיד אתה מבין שאין לו שכנים בכלל, הוא גר בדירה יחידה, והוא השכן היחיד. כן, הוא צרות עין. כל זה למה? אין לך באמת אהבת ישראל. הרי אם זה היה הבן שלך, היה הבת שלך, חוקה, יש לה ברוך השם בלי נערה 10 ילדים, גרה ב3 חדרים. הביאו לה אישור ליוצאים מרפסת. איך היית שמח בשבילה?
כעת אפילו בא, סוחב אבנים, בטח גם בא הבת שלי, הנכדים שלי, 10 נכדים, מסכנים, יושבים אחד על השני, אחד על השלישי, כל אחד נמצא באיזה מגירה, זה במגירה של הסכום החלבי, זה במגירה של הסכום הבשרי. אין להם מקום. לעזב יש להם, פותחים להם עוד מרפסת, אפשר לסגור את המרפסת, תהיה להם עוד רחבה, נכון? אתה שמח? אז למה הוא, שמסכן גם יש לו 10 ילדים, היא יש לו גם 10 ילדים, למה אתה לא שמח בשמחתה? התרגלנו לפרגן למישהו שרק מתי שהוא לא מאיים עלינו, שהוא לא מפחיד אותנו, כשזה לא על חשבוננו. וכל זה מאיפה מגיע? מאהבה ואגו גדולים מאוד, שהם בעצם גם גורמים לאדם לא לבוא ולמחות ביד עושה רשעה. עוד פעם, זה יפגע לי באגו, יפגע לי באהבה, ועוד פעם אני אומר, כל דבר הכל בדעת ובתבונה, איך למחות, זה גם צריך לדעת איך למחות, מה לומר, איך לומר, מה לא לומר, הוכח לחכם ביואב וקה, יש דרכים. אבל הכל מכיוון שאדם דואג לאגו שלו, כל פעם שאדם דואג לכבוד שלו, זה בעיה. כעס, החליט, אני לא דואג לאגו שלי. יש סיכוי שיהרגו אותי. יש סיכוי שיעבידו אותי מן העולם. גם אם אני אשאר בחיים, ירדפו אותי עד סוף החיים. לא היה לו הבטחה לפנחס, שיהיה למשה רבנו נבואה עליו, ואמר השם אל משה, למור פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי. לא היה לו, הוא לא ידע שזה יקרה. הסיכוי גדול מאוד, שזה לא יקרה. מדבר השם אל משה למור, ישר, צרור את המדיינים. לא היה לנו את כל ה... 4 פסוקים עלינו, שפותחים את הפרשה. אבל זכר פנחס, עשה דבר נפלא, אשר קינה לאלוהיו, ויחפר על בני ישראל. כשבן אדם הוא מקנה קינת השם, הוא מחפר על מה? על כל המחפפים שלא מקנים קינת השם. יחפר על בני ישראל. כאן הרבה פעמים, לפעמים בן אדם נחלש, יאללה, כמה אני יכול להיות תמיד אנטי, כבר מחרפים אותי, יאללה, כבר קטלגו אותי, אנשים מציקים, אנשים מפרים, כמה אני יכול? הלו, הלו, תדע לך, בזכותך הם חיים. אתה אומר, מה, אז אם ככה עדיף, עזוב אותי, שלא יחיו. לא, ויחפר על בני ישראל. אתה מספר עליהם, והכוח הזה, בוודאי גם בעזרת השם, ישיב אותם בתשובה שלמה, אמן, כן יהי רצון. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.